שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים, זה לא מובן מאליו בעינינו, תראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן! סליחה, אבל הנה הפנים שלי. מה העניינים? ברוך השם. הכל טוב? כן. יפה, מצוין. ללי דרעי, גבירותיי ורבותיי! מה קורה ללי? הכל סבבה. מה קורה באלי? מה קורה באלי? יש טיילת חדשה באלי, שנקראת עמק האיילים, והיום אנשים שבאו לעמק האיילים בירושלים, כתבו בווייז, עמק האיילים, והגיעו לאלי. מסכנים, אנשים מתל אביב, זוג מתל אביב, מצאו את עצמם באמצע התנחלות. להיות באמת בחוסר אוריינטציה. מזכיר לי סיפור מצוין. יש לי שנייה? כן. לפני איזה 10-15 שנה, הגיעו איזה זוג תיירים מיפן. פתאום נכנסו לאופרה, סתם, שני יפנים. כן, נכנסו לאופרה, מתחילים להסתובב וזה וזה, מסתבר שהם היו צריכים להגיע לאפולה, ואיכשהו מצאו את עצמם בתוך אופרה, שני יפנים מסתובבים. יפה. גבירותיי ורבותיי, ברל'ה קרומבי! מה נשמע? ברוך השם, טוב. כן? משתפר, הולך ומשתפר. יש איזו תחושה לא רעה באוויר, כן, כן. אבל מצד שני גם הרבה אירועים קשים. כן, גם 15 שנה להתנתקות, ותשעה באב, והפגנות השמאל, והכל מתערבב לנו. נדבר על הכל. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, חתיך השמאל, אורי זקי! תקשיב רגע, אני הבנתי שבכל זאת יאיר צופה בתוכניות שלנו. איך הבנת? נתניהו או לפיד? שבוע שעבר, נתניהו. שבוע שעבר אני אמרתי פה, אל תמנה את ברבש, זה מסוכן, הוא עלול לאיים עליך. הוא מונה. אמרו לי, אורי, אתה רואה, הוא לא מקשיב לך, הוא לא צופה. כמה ימים אחרי זה בוטל המינוי, הבנתי. ויאיר הוא הממנה. ברור. יפה. טוב, אם זה בסדר מבחינתכם, ואם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. טוב, בואו נתחיל, אנחנו בתשעת הימים, אנחנו בשבוע שחל בו תשעה באב, והאלימות גואה, ממש על סף מלחמת אחים הדבר הזה נראה. גם השמאל כבר חודש מפלרטט עם אלימות, ממכות לשוטרים, לעיתונאים, גז פלפל, אבוקות, שבירת זכוכיות, כל מיני דברים וכל מיני אירועים שקרו. הימין אתמול התחיל להחזיר חבורות, אתמול שלשום, חבורות שהרביצו לשמאלנים, היה אירוע של דקירה או משהו כזה בדרום, אלימות אחד על השני, וזה נראה שזה הולך ומתחמם. ורבותיי, אני אומר לכולם, משוגעים, תעצרו, זה יכול להיגמר רע מאוד, ואף אחד לא יוכל להגיד שידיו לא שפכו את הדם הזה. תעצרו, איתמר. תראה, א', לא, אני אתן לי קצת כאילו להוריד את הטונים, אנחנו לא בדרך למלחמת אחים. אפשר להיות רגועים, יהודים, ישראלים, זה לא אנשים שיצאו להילחם אחד בשני. כן, יש קבוצה אחת של מטורללים שעושה את זה כבר 3 שנים, ולזה בדיוק הם חיכו להגיע. אני כן אומר לחברים מימין, אוקיי, אל תיגרו לדבר הזה. אוקיי, אין סיבה להיגרר לדבר הזה. ואל תצאו להפגין גם, יש קורונה. אל תצאו להפגין, שבו בבית עם המשפחות שלכם, המצב לא פשוט, הוא יהיה לא פשוט לעוד כמה חודשים קדימה לכל הפחות. תשעה באב, חם בחוץ, הילדים יוצאים לחופש השבוע. זה קשה, מה שעשו למנורה, זה קשה. ולאנשים האלימים, לא משנה מאיפה, אתה יודע מה אני אגיד על הימין, אני אקח את האחריות פה על האנשים מימין. אל תעשו את זה. אלימות היא לא חלק מהמשחק הזה. לא נגבה אתכם. לא נסכים איתכם, ואתם לא חלק מהמחנה שלנו, תפסיקו. אני מסכים איתך, ומי שינקוט באלימות יפסיד. יפסיד. כל פעם שמישהו תראה האתיופים מה קרה להם שנקטו באלימות, ישר נתנו להם גט קריטות למאבק שלהם, ללי. לגמרי, אני מסכימה עם כל מילה של איתמר. אני גם, אני אוסיף, אבל שאני לא מאמינה במלחמת אחים, כי אחרי שעברנו את גוש קטיף, ולא הייתה מלחמת אחים אז, אז לא תהיה מלחמת אחים, אני לא מאמינה בזה שזה יקרה. אני כן אומרת שברור שכל התמונות האלה כואבות לי מאוד. כואב לי שהדיבור שככה יוצא קצת מהמפגינים האלה, שכאילו גונבים להם את המדינה, חבודים, לא גנבו לכם את המדינה, המדינה גם אנחנו הקמנו אותה, הכל בסדר. ואני אומרת עוד פעם, אלימות בשום צורה ואופן, מכל צד, אני כאילו ממש, אני אומרת, אנחנו לא יכולים להרשות את זה לעצמנו, 72 שנה, זה הכי הרבה שממלכת ישראל הצליחה להחזיק מעמד, בוא נעבור את השנה הזאת בשלום. אני אהבתי מאוד פוסט שכתב פה עמיחי המפיב, כתב משהו יפה, סגרו להם את המידברן, קיץ חם, אז הולכו לכנסת, מה לעשות? מידברן, בואי נה, איזה דוס אתה. מידברן. מידברן.
כן, בכל מקרה, אתה יודע, זה חלק מהקטע. אנחנו ראינו את זה גם כן במחאה הגדולה של המצב הכלכלי ויוקר המחיה. איך שהתחיל הסמסטר, כולם חזרו לאוניברסיטאות ונגמרה המחאה והתקפלה. אבל באמת קורה פה תהליך שאני יכול להגיד לאורי, אני גם כן רואה אותו בצורה קצת חיובית. הרי לפני 20-25 שנה היה לשמאל למען לצאת להפגין. היה להם באמת אידיאלים, הם ניסו להידמות לשמאל בארצות הברית, שהפגינו שם נגד מלחמת וייטנאם. אז פה הם הפגינו בעד השלום, ודי לאלימות, פיס, ביי פיס, ביי פיס. 20 שנה לפחות, אין לשמאל למה לצאת להפגין. אז יש להם כל מיני מחאות שלוקחים עליהם טרמפ, כמו יוקר המחיה. ועכשיו, אתה יודע, האידיאלים יושבים, מאפסנים אותם באיזשהו מקום. אין שלום, אין אופק, אין פרטנר, אין שום דבר. אז הם מוצאים על כל מיני דברים, לוקחים עליהם טרמפ ויוצאים לרחובות. אורי. אני חושב שהניסיון של הימין, שלך אישית, ינון, לקחת כל דבר, כל הזמן, כביכול, יש פה, מדובר פה בהפגנות אלימות. ההפגנות האלה אינן אלימות, האופי שלהן אינו אלים. אתה רוצה להגיד שזה כמו במידברן? יכול מאוד להיות. אז מה זה כל האירועים שדיברתי עליהם? אתה דיברת, אם היו אירועים... שופר שצריך לעבור ניתוח, עיתונאים שתקפו אותם. מטעם המפגינים שהם אנטי נתניהו, הם בשוליים של השוליים. אבל היה. המפגינים אתמול... אבל היה. שנייה, המפגינים אתמול... אחרי שפינו את כיכר פריז, ניקו אותה. זה רמת האלימות כביכול של המפגינים האלה. מצד שני, כמו בהפגנות החרדים, האתיופים, המתנחלים, הערבים, you name it. אין פלירטות עם אלימות? תגיד לי, אתה לא ראית את הבמאי הזה בעיתון הארץ בסוף השבוע, שאומר תהיה אלימות ואני אקדם אותה? בדרך כלל. תסתכל על רם כהן, מנהל תיכון. רם כהן מנהל תיכון בישראל, מתי נדע שההפגנות יצליחו והמושחת יבין שתם עידן? כשאוהדי לה פמיליה יפחדו להתקרב להפגנות, כי מולם יעמדו עשרות פעילים שיהיו מוכנים להקות אותם חזרה ולהחזיר את הפשיסטים לטריבונה. הוא רוצה, הוא מקדם אלימות ברחוב, תגיד לי? אתמול הסתובבו כנופיות של לה פמיליה, ניסו לאתר אנשים עם בגן הרבודה. אז אני מגנה את זה. אתה מגנה את האלימות בשמאל? לא. אתה אומר אין אלימות בשמאל, זה מה שאתה אומר. אני יכול להשלים את המשפט? אמרתי, ככל שיש כאלה תופעות שוליות, רוב האלימות בהפגנות בכלל מתחילה כשהמשטרה מתערבת. אז יש אלימות כי יש התנגשות בין השוטרים המפנים. לא, פה לקחו כמה ימים שהמשטרה לא התערבה בכלל. המשטרה אותי אישית גררה למרות שעמדתי סתם במקום. מתי? אחרי שבוע של הפגנות שהם מתקרבים ומפילים לבית של נתניהו. אורי, אני אגיד לך מה מפריע לי. אתם חודש מפלרטטים עם אלימות. אני רואה את הציוצים של אלדד ושל זהבה, וממשלה לא לגיטימית, ופוגעים בדמוקרטיה, ומדברים על הבסטיליה, ויש אירועים אלימים, ואתם לא מגנים את זה. אתה מדבר איתי 15 שנה על הגירוש? איזה דברים אמרו אז על שרון, בחייך, עם כל הכבוד, לא שהוא היה ראש הממשלה שאני בחרתי בו, וגם לא האמנתי כל כך להתנתקות. וכולם רדו במתנחלים, רדו ודיברו שצריך שלא תהיה אלימות בשביל לשמור על הדמוקרטיה. אני מגנה את האלימות! תראה לי מישהו בשמאל שמגנה את האלימות! כולם מגנים כל גילוי של אלימות באשר הוא אלימות. מה שהיה צריך להיות זה להגיד למשטרה, לא להגיד למה אתם לא יותר אלימים מהמפגינים, אלא מדוע אתם אלימים בכלל? למה יש שימוש בכתזיות? תגיד לי, השמאל מסוגל לגנות את האלימות בצד שלו? השמאל מגנה את האלימות בצד שלו כל הזמן. או שאתם תקליט שבור? כל הזמן. מגנה אלימות. רק בימין. זה ממש לא נכון. זה ממש לא נכון. היום עשיתי ציוץ, אני אדבר על זה בסוף התוכנית, על כך שארגוני השמאל כל הזמן תוקפים את מי? את משטרת ישראל על היחס האלים שלה כלפי מפגינים, חרדים, מתנחלים, ערבים, אתיופים, מי שאתה לא רוצה. לא, הם לא יכולים לגנות את האלימות מצד שמאל, מכיוון שהם רוצים שיושרש בתודעה שאלימות מגיע תמיד מצד ימין. וברגע שהם יתחילו לגנות גם את האלימות מצד שמאל... את ראית איש שמאל מכה איש ימין? ראית אחד כזה? ראית. מי זה? מה זאת אומרת? את דין עדיין ירקו. על מה אתה מדבר? אני לא יש את שמאל? כן, אז מה, ידיים כיסוי ראש. היא הלכה עם כיסוי ראש. נו, מה זה נו בחייך? לתלמיד תיכון. לתלמיד תיכון ניקו. תלמיד תיכון ניקו בירושלים. ללה פמיליה. יש משהו דומה בהיסטוריה, ליגה לעמין. יש משהו שדומה בהיסטוריה, ליגה לברושמי. הנה, פליישמן. זה שאתה מצמיד לעיתון לברושמי ויגאל עמיר, אז כן, יש בהיסטוריה. עובדה, זה בא ממחנה אחד. אז בוא, הנה, אני אגיד לך שזה לא בא ממחנה אחד. המחבל מוחמד בן אילבה, אני חושב שקוראים לו, שהתפוצץ בתחנת הרכבת בנהריה. ישראלים ממחנה השמאל. נו, באמת. התפוצץ שמה. המחבלים שרצחו את השוטרים בהר הבית, ערבים ממחנה השמאל הישראלי. בסדר. עם יגאל עמיר. ויונה אברושמי הם חלק ממני, הם חלק ממך. אתה רצית גם לשבת עם האנשים שהיללו אותם בקואליציה. אם אתה רוצה ככה, אז אני אקח את זה גם לפשיסטים באיטליה. אין לי שום בעיה. אני משחק במשחק שלך. פשיסטים באיטליה, אגב, הם אלה שעומדים עם חולצות שחורות ודגלים שחורים וצועקים. בואו לא נשווה, ההשוואה הזאת לא טובה. אני אגיד לך אבל מה ההבדל בין השמאל לימין. תראה, דיברת לפני 15 שנה, כשהמשטרה קלעה את כל המשפחה שלנו ורדפה אותם. אני אז הייתי חייל.
הייתי בוגר של המכינה באלי. והרב אלי סדן המושמץ, כן? האיש המסוכן, הדתה, ששולח גייסות ועושה כל מיני שדורים. וקרא לי בוגד אחרי שאני פיארתי אותו והילדתי אותו. קרא לי בוגד, לא פחות ולא יותר. אסף את כל בוגרי המכינה, כן, איש מתואב, כן. שקרא לי בוגד. בסדר. שנייה, אוקיי. ושיקר, אני הולך עם בוגד. זה לא קשור, זה לא קשור. אז קרא לך בוגד, עכשיו זה מה זה קשור. חוץ מזה שבוגד, אני מבין שזה כן חלק מהטרמינולוגיה. אז בואו נחליט אם כן או לא. בואו, כל הבוגדים היו בשמאל. בואו, אם אתה רוצה, אם אתה רוצה שנעשה השוואות. בוגד עצמו. וגם בספורט קוראים בוגד חופשי, מה? גם גנץ הוא בוגד בשבילכם. אבל אני אגיד לך מה הוא אמר לנו. אמרנו, חברים, אתם בשבר עם המדינה, אני מבין את זה. קשה לנו. האחים שלכם במעצר מכריחים אתכם לעשות פעולות שאתם לא רוצים לעשות. אבל המדינה הזאת היא לא שלנו. היא של עם ישראל. והיא שווה יותר מהמריבות והאינטרסים שלנו ונלחמים. ולכן לא הייתה מלחמת אחים. ובפוליטיקה, וזהו, ולא תהיה מלחמת אחים, לא בגללכם. בגללנו, כמו תמיד. בזכותנו. ממש חושבים. זה דבר נפלא, עוצרים שמאלני, פתאום מתחילים לבדוק מה קורה עם המעצרים. מפעילים מכתזית על שמאלנים, פתאום מתחילים לבדוק מה קורה עם המכתזיות. עכשיו פתאום מבררים איפה זה מיוצר, מה מותר, מה ההנחיות. בקרוב הספר איך השמאל שיפר את איכות החיים בישראל. כל דבר שהשמאל עושה ומפעילים נגד השמאל, אז זה משפר לנו את איכות החיים. ללי, בבקשה, תתחילי. אני הסתכלתי על התמונות האלה של המכתזיות ואני פתאום נזכרתי במישהו מאוד מאוד אלים. ב-2005 קראו לו ניסו שחם. את המכתזיות הביאו בשביל ההתנתקות. נכון, לגמרי, בדיוק. ואניסו שחם הזה, תפסו אותו, אומר לאיזה אחד הפקודים שלו, אמר לו, שישרפו, אל תעשה איתם חשבון. מבחינתם, זה, וזה היה. וזה היה, זה מה שהשוטרים אמרו לנו, עלינו, עלינו שבאנו להפגין, בזכותנו הדמוקרטית להפגין, נכון? כי הבנתי שזה זכות דמוקרטית להפגין, נגד זה שגירשו 8,000 אנשים מהבית שלהם. אז ניסו שחם, אותו מפקד אומלל של המשטרה, זה מה שמזכיר לי את הדבר הזה, ואני, כן, אני עושה וואטאבטיזם, מה לעשות? אז אני רק רוצה להבין את ההיגיון שלכם. במקום להגיד, התנהגו גרוע אלינו המשטרה באותה תקופה, התנהגה אלינו גרוע התקשורת, למה לא להגיד, האנשים האלה, למה אתם במשטרה תוקפים אותם עכשיו? אנחנו שהיינו שם, אבל איפה הייתם עם האתיופים? איפה הייתם אחרי? סליחה, אני אראה לך בדיוק, תיכנס, תיכנס, אני הייתי כל פעם, ותיכנס עכשיו לטוויטר שלי, אני אזכיר את זה שוב גם בסוף התוכנית, תיכנס לטוויטר שלי עכשיו, נתתי שם 20 דוגמאות של ארגוני השמאל שיוצאים כנגד המשטרה, שפנו להעמיד שוטרים לדין, שיצאו נגד הפינוי בעמונה, בצלם, כולם עשו את זה. תיכנסי לטוויטר שלי, 20 דוגמאות שונות של ארגוני השמאל שיצאו נגד הדבר הזה. אתם חזקים רק מלהגיד, במקום להגיד, כל הכבוד, ולמה המשטרה משתמשת במכתזית, אתם אומרים, למה אתם לא עושים להם כמו שעשו לנו? לא נראה לך קצת מוזר שכשעושים... זה נורא, שבוע שנשאר לאחור אתם עושים. שנייה, לא נראה לך קצת מוזר שכשמפעילים את המכתזית על השמאלנים, פתאום מתחילים לבדוק שנייה מה החוקים במכתזית? קודם לא נראה לך מוזר? זה ממש לא נכון. גם התקשורת התעסקה באלימות משטרתית, על המכתזית? מתי? מתי בפועל המכתזית? האתיופים ובהפגנות החרדים ובהפגנות המתנחלים. אבל שוב, אני לא מבין את הראש שלכם, אתם כאלה אוהבי ישראל. אורי, במקום להגיד, המשטרה לא בסדר, אבל למה לא דופקים אותנו? אורי, אני רוצה להגיד לך משהו. אני לפני שבועיים, לא הייתי פה בירושלים, נסעתי לנופש בגולן, והיה את השבוע של ההפגנות פה בירמיהו, עם הסגר בירמיהו. וכל השבוע הזה כבר אמרתי לאנשים, תפסיקו לשלוח לי סרטונים של אלימות שוטרים, כי כבר אין לי מקום בוואטסאפ, בטלפון, כבר אין לי מקום מרוב סרטונים של אלימות שוטרים. וכל השבוע הזה אני רותח, והלכתי, הסתובבתי... אתה משווה את היחס? גונטאג שכתב בארץ שיש הבדל בין היחס לשמאל. אתה רוצה שיתפיקו עוד יותר בשמאל? לא, אני רוצה שיש... לא, אני רוצה שיש שוויון. השוויון צריך להיות יותר חמור או יותר... לא, והצביעות שלך... לא אכפת לך, זה הצדק שלך. זה הצדק שלך, זה גול. נפש, זה לא יאמן. מה אם אוהבת להערכה כמוך? לא, לא, הצביעות שלך, מה תגיד לי עכשיו אהבת להערכה כמוך? הצביעות שלנו לא קיימת, אני מוכיח לך. לא, אורי, אני לא מדבר איתך לפני 15 שנה, אני מדבר איתך לפני שבועיים. לפני שבועיים, פה בירמיהו, שהכתיפו להם עוד רצח. תיכנס לטוויטר שלי, תראה, ואומר את האגודה לשאול את הערכה. איתמר פליישמן. כן, תראה, דבר ראשון, הסיבה שאנחנו מתעקשים את זה, כי אנחנו לא מאמינים לכם.
אנחנו יודעים שמחר יעשו את זה עוד פעם לנו, וזה יהיה... תסתכל מה אומרים, אורי, אתה לא יכול בכל הזמן. אורי, זה פשוט שקרים אבל. אורי, אבל נשמה, תן לו לדבר. אין שם שום שקרים, אנחנו חוטפים את זה כבר 15 שנה. תראה, אני אחד מול ארבע. בסדר, לא. אבל אני יושב בשקט ושותק, אתה לא נגדי, אני רק מנסה לדבר בשקט. אנחנו בעד, לא נגד. אנחנו רק בעד. למה שעוד תצא פה? רק בעד. תצא פה. זה ואהבת לרעך כמוך. תצא פה קריאה כללית נגד שימוש באמצעים האלה של המשטרה. אוקיי. אין צביעות, אני מוכיח לך, אורי, נשמע. אנחנו תמיד מדברים, זה לא נכון. אבל ימנים מדבר עכשיו. הצביעות רק אצלכם. תכבד, ימנים מדבר. בעצם העניין, אין שום בעיה בשימוש במכתזית. זה כלי מצוין לפזר בו הפגנות. המכתזית נמצא פה 15 שנה, הוציאו לאנשים עין, מעניין למה אתה לא יודע על זה שהוציאו לאנשים עין, ולא שמעת על זה שהוציאו לאנשים עין. ככה מפזרים הפגנות, זה בסדר? טוב מאוד, תמשיכו, תמשיכו עם המכתזית. יקירי, אגב, לא, השימוש הכי גרוע, זה הפגנות הבלעין, שזורים, בואש! המשפט המחוזי בירושלים קבע דיון נוסף במשפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו ואנשי העסקים נוני מוזס ובני הזוג שאול ואירי סלוביץ'. הדיון יערך בשישי בדצמבר 2020, ונתניהו ויתר הנאשמים נדרשים להגיע לדיון. בנוסף השיבה היום מי צייץ? יש... טוב, אנחנו בציוץ של נתניהו נגד N12, ערוץ 12 הפך לזרוע תעמולה חסרת בושה של השמאל האנרכיסטי להפיל את ממשלת הימין, והעומד בראשה מדי ערב הם פותחים את שידורי התעמולה שלהם עם דיווחים חיים דרמטיים על מספרים מנופחים של מפגינים, ומציגים את זה כאילו מדובר בעשרות אלפים ובמאות אלפים. חדשות 12 ו-20 שמיניות באוויר כדי לתדלק את ההפגנות הפוליטיות שמאורגנות וממומנות על ידי ארגוני השמאל, פייק ניוז על סטרואידים. כמעט כל התוכניות, הכתבות והפרשניות מגויסות לתעמולה בולשביקית חסרת רסן נגד ראש הממשלה, וכמובן הם אפילו לא אומרים מילה אחת על האיומים המפורשים לרצוח את ראש הממשלה ומשפחתו. בושה, בושה, בושה. מי רוצה לפתוח? אני אשמח, אבל... רגע, תקשיב. שנייה, בבקשה, ברל קרומבי. אני רוצה להרים לך להנחתה, אחי, דווקא. שיהיה לך מה להגיד. יאללה. תראה, מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה תהליך מדהים עם השמאל. אפרופו ההפגנות, ואני חושב שזה בדיוק קו אחד שעובר בין כל הדברים האלה. הם היום לא מפגינים למען, הם מפגינים רק נגד. רק מתוך פוזיציה של שנאה. השנאה לנתניהו, השנאה למחנה הימין, עוברים את כל הכללים בשביל להכניס אותו לכלא, רומסים את מערכת המשפט. מה שאנחנו רואים פה היום זה תהליך מדהים. השמאל, איזה אידיאלים יש לכם? איזה ערכים? לפני, כמו שאמרתי בהתחלה, לפני 20-25 שנה, קינאתי בשמאל, יש לו ערכים. יש לו בשביל מה לצאת להפגין. היום השמאל יוצא רק מתוך, רק מתוך פוזיציה של שנאה לנתניהו. עכשיו תראה מה קורה פה. קורונה. כן, אנשים פה נאבקים, הם אמרו לנו, אנשים נאבקים, לא, הם לא יוצאים למטה תלחמם. אוקיי, ברל, לשים נקודה, בבקשה. תודה. אורי. שוב, אנשים יוצאים להפגין, אני פשוט לא... חדשות 12, מסייעים למחאה, הם איתם או לא איתם? חדשות 12... לדעתך? לא יודע, אני לא מתעסק ב... עמית סגל פוגע במחאה, ואיך קוראים לו, אברמוביץ' תורם למחאה. עם כל הכבוד, אין כבר את העולם הזה של... כאילו, עמית סגל הוא כל השאר, אתה אומר. אני... לא, יש הרבה אחרים גם כן, חוץ מעמית סגל ב-12. סיוון אתמול, אגב, היא הייתה... עמית סגל וסיוון מול כל השאר. אתמול היה שידור ישיר של סיוון הובילה אותו יחד עם קלוגהפט ואלדד. לא יודע, אני לא, באמת, עם כל הכבוד, אני חושב... אתה אומר, זה לא עניין של שמאל וימין. יש פה כרגע הפגנות שהן מעניינות, הן קורות בכל המדינה, הן מבטאות איזשהו זעם אוטנטי, שגם אנחנו רואים אותו בסקרים. מישהו רוצה להתייחס לעניין הזה? כן, אני רוצה להגיד, התקשורתי, אני רוצה להגיד שהשמאל לא צריך לדבר, הוא רק צריך להגיע להפגנה ולעשות כל מיני קונצרטים, כי התקשורת, שנייה, תגידי, אתה ראית את הכתבה של יגאל מוסקו? אני שואל שאלה, אתה ראית את הכתבה של יגאל מוסקו על וודסטוק, כשהוא עשה מזה וודסטוק? נו, מה רע בזה? מה רע? זה האמת, זה המציאות. כן, למה לא? כששוטר צריך לעבור ניתוח בגלל מכות. טוב. הוא עדיין לא יודע מי נתן לו את המכות האלה. אילן, תן לי לדבר, מה זה דבר הזה? הוא באמת. אני מוכה. אותו, מדבררת אותו, בוקר, צהריים, זה הדבר הראשון. שלם, רק ימין. כן, נו, באמת. אני אחד פה מול ארבעה. שנייה. אותו ניסו לסגור, ערוץ לא עשר. מי זה ניסו לסגור? רגע, אני גם רוצה לדבר. על התיפור אתה רואה. אורי, אתה נורא צועק. אני גם רוצה... הגענו למכתבי ביקורת על ראש הממשלה בנימין נתניהו. אך באופן חריג, הביקורת הפעם מתפרסמת ממאבטחו לשעבר, יוצא השבק ניר עדן. בפוסט נוקב וארוך הוא מאשים את נתניהו, רק אתה חשוב לך, אתה מנותק, הגיע הזמן ללכת הביתה. יוצא יחידת ההבטחה בשבק תקפו את דבריו של עדן, וכינו אותם חוצפה, אובדן ערכים ובושה.
טוב, אז בא מאבטח, היה ב-730 בהבטחת 90, כותב מכתב, ומה שחשוב לו לציין שם זה שסבא שלו היה אדן שתלה את דגל הדיו, שאבא שלו טייס, שהוא היה מאבטח, וטרללה, טרללה, כל הקטע הזה ש... מה, סבא שלי, אבא שלי, אני מאבטח, יש לך עמדה פוליטית, הכי לגיטימי בעולם, כל אחד יש לו עמדה פוליטית, זה דמוקרטיה פה, מותר לך לדבר, אבל לא יודע, כל הפירוטכניקה הזאת, ועוד עושים איזה סיפור, כאילו מי ישמע, היה מאבטח של ביבי, אפשר לחשוב, אוסטיגר תמייסה, שמאלני, היה מאבטח של ביבי, ויש לו עמדה נגד ביבי היום, מדהים, כן. שני דברים אני רוצה להגיד, הוא כל הזמן בפוסט שלו, הוא אומר, אתה זוכר שעשיתי את זה, ופתחתי לך את הדלת, ואמרתי לך שלום, חבוב, שילמו לך על זה, אוקיי? כאילו בוא לא נשכח. כן, היית בתפקיד. כן, במטוס ולא נתת לי לשבת מקדימה, וואו. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא אומר פה, גנבו לי את המדינה. סבא שלי תלה את דגל הדיו, ואני לא מוכן שכל הספסוף הזה ימשיך לנהל את המדינה. זה מה שהוא אומר, זה הסאבטקסט. אני רוצה להגיד לשמאל, אתם טועים כשאתם כל היום אומרים את הדבר הזה. כל השנים האלה שאתם רמסתם את המזרחים ואת האלה שלא שייכים לאליטה הזאת, האשכנזית החילונית, כי כל פעם שאתם מזכירים את הדבר הזה, אתם מאבדים מנדט. תודה. אורי, אתה רוצה להגיד משהו? קודם כל, אבא שלי בא למעברה, ואמא שלי באה ממשפחה חירות ניקית, אז אם אני פתור. בו זה זכויות באולפן הזה. אוקיי, אני רואה בזה זכות בכל יום, בכל מקום. שר כוח, שר כוח. לגבי, אני רק רוצה להגיד, לגבי המאבטח הזה, אני יודע, עובדה שאני יודע שאתה היית בסיירת מטכ"ל, אני יודע שנתניהו, לא רק מה הוא היה בסיירת מטכ"ל, אלא כל מבצע שלו וכל דבר שהוא עשה. גם ברק, גם אמירם לוין. נכון, זה כולם. כל מי שנכנס לזה. זה חלק מהאתוס הישראלי להגיד גם מה עשיתי בצבא וכל הדברים האלה. ודופק את ה... בסדר, בן אדם עובדה שקיבל קשב גם בערוץ 20 כתוצאה מזה. אבל הבעיה פה אורי שהשמאל, זה קשור גם כן לעיתים הקודמים, שהתקשורת, סליחה, התקשורת לא מסקרת. אתה אומר, יש פה הפגנות מעניינות, לכן התקשורת מסקרת אותם. לא. כשהיו הפגנות מעניינות ערב ההתנתקות, התקשורת לא סיקרה אותם. כשהיו הפגנות מעניינות של ימין, התקשורת לא סיקרה. יכול להיות שהיה סאבטקסט אומר, בנווה דקלים לא קראו לנו אודסטוק, אמרו שאנחנו על הגגות וכולי וכולי וכולי. ושופרים. ודן חלוץ. מרברה, לשים נקודה בבקשה. תשלים את משפטך. אני רוצה להגיד רק דבר אחד, במה השמאל מתעסק? אתם דיברתם על ביבי שהוא מתעסק במיסים שלו לפני חודש, שיש קורונה ויש קורונה, במה אתם מתעסקים? תודה. יש לי דבר מאוד קצר להגיד. ברן, כמו שמכונה סבא שלו, היה גיבור ישראל, את אבא שלו אני לא מכיר. אני גם חושב שהוא היה גיבור ישראל, אני מאמין שיש עוד כמה וכמה גיבורי ישראל במשפחה שלו, אבל הבן אדם עצמו לוזר ואפס. זהו. אוקיי, אז נצא לפרסומות. יש לנו אומנם עוד 8 שניות, ולא חייבים לנצל כל שנייה, כל שנייה. בסדר, פרסומות. אני יכול לצוק משהו. לא, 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 זה בסדר. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ9-10, בואו נמשיך, בבקשה. מקווה שנוכל להסתפק בהחלטת ממשלה, אבל אם בכל זאת נידרש לחוקק את המענק הזה, אני מצפה מכל סיעות הבית לתמוך בו כדי שנוכל להעביר את הכסף אליכם, אזרחי ישראל, במהירות. והדגש הוא על מהירות. אם נתחיל להתווכח עכשיו על קריטריונים, על תבחינים, למה זה מקבל וזה לא, זה ייקח הרבה זמן. טוב, זה ייקח הרבה זמן, אומר ראש הממשלה, זה באמת לקח יחסית הרבה זמן, כבר יותר משבוע, שבוע וחצי בעצם מאז ההצהרה הזאת, כי כחול לבן אמרו, לא, נעשה את זה דיפרנציאלי, ואז התחילו לשבור את הראש, איך עושים את זה דיפרנציאלי, איך לוקחים מהעשירים, נותנים לעניים, במקום אפשר להזרים את הכסף. טוב, שורה תחתונה, מחר זה מגיע לוועדת כספים, עכשיו שם גפני מתנגד בגלל שהוא רוצה שזה יהיה לכל ילד. אוסטיגר תמייסה, סליחה. כל אחד עכשיו יש לו עניין שהוא רוצה לשנות את העסק. אני מקווה שלא ייתנו לגפני לעשות שם בלגן, אני מקווה שזה יעבור מהר, יגיע להצבעה קריאה ראשונה, שנייה, שלישית, ושיזרימו את הכסף למשק. מי רוצה להתחיל, רבותיי? אני רוצה להגיד שיש היגיון במה שגפני אומר, זאת אומרת, זה מאוד הגיוני שאם אנחנו רוצים להזרים כסף פר ילד, וזה היה חלק מהקריטריונים, זה ילד, מה לעשות שגם ילד רביעי, חמישי ושישי גם עולים כסף וגם צריכים את הכסף הזה. אבל ברם, איך אומרים את זה בעברית, זה, אני כן חושבת שחייבים עכשיו להוציא את הכסף הזה. הקריטריונים, זה שהחליטו סוף סוף לתת תוספת לאנשים שהם במצב סוציו-אקונומי נמוך, כל מיני נכים וכל מיני סיודיים, זה מעולה, אני מאוד מאוד שמחה על זה. אני אומרת, הכסף צריך להיכנס
להיכנס לחשבונות הבנק של האנשים כמה שיותר מהר. לי זה קצת מזכיר כל הסיפור הזה, בין מי למי המאבק פה. אני רואה את גנץ, עם הסליחה שאני אומר, מינימום הבנה שלו בכלכלה. אתה רואה את ביבי מדבר, מבין בכלכלה, מבין איך מזרימים את הכלכלה, איך מניעים את הכלכלה. אנחנו רואים את ביבי, מה הוא עשה בתור שר אוצר. על ביבי אני סומך, כשהוא מדבר ואומר, 2,000 שקל האלה, זה לא פופוליזם, זה בשביל להניע את הכלכלה, אני סומך עליו. זה קצת מזכיר, זה קצת מזכיר לנו את המאבק פה הגדול. רק להזכיר מה נתניהו עשה בשביל להניע את הכלכלה, כמו שאתה אומר, חתך בצורה ברוטלית את הקצבאות, אותן אלה שגפני מדבר עליהן עכשיו. כאב מאוד, אבל הוא עושה את הדבר הנכון. הפוך מאשר לתת אלא לקחת. הוא עושה את הדבר הנכון. אני לא חושב שעושה את הדבר הנכון. שלכם, הביא את רוסיה ואת אוקראינה. כן, אתה חבר, יושב ראש מפלגה סוציאליסטית. אני עדיין לא יושב ראש המפלגה, אבל גם זה יבוא. הכלכלה הסוציאליסטית שלכם, ראינו לאיפה יובילה. אני כן חושב שיש פה בעיה בביצוע. עכשיו הוא כבר זורק את זה מראש לכנסת, אני לא יודע בדיוק למה הוא עושה את זה. הוא חייב, אבל בחוק. לא, הוא לא חייב. אני רוצה להראות לכם בעניין הזה של הקימו את קבינט קורונה, צמצמו את קבינט הקורונה מ-20 נדמה לי ל-10. מירב כהן, השרה צייצה, נכון לצמצם את מספר החברים בקבינט הקורונה על מנת לייעל את תהליך קבלת ההחלטות בו, ובאותה מידה, נכון שבקבינט המצומצם ישבו שרות ולא רק שרים. זה בוודאי יבטיח את איכות הדיון ותהליכי קבלת ההחלטות. מה לעשות שכחול לבן החליטו שבמקום שמירב כהן ופנינה תמנו שטה יהיו בקבינט הקורונה, הם החליטו לשים את יזהר שי, למה? ואת גבי אשכנזי. למה? בתוך הקבינט הזה. הם יכלו לשים את שתי השרות האלה, והיה לנו קבינט עם שתי שרות. אבל גם ראש הממשלה צריך להתעקש על זה, אני מסכים איתך לחלוטין. יכולים לשים שרות מעל הכול. אני בעד מירי רגב בקבינט הקורונה. נכון. זה הצעה שלי. שימו את מירי רגב, יושב ראש קבינט הקורונה. היא הייתה, שימו אותה. היא הייתה חלק. בסדר, אבל... היא גם בקודם. זה פריטטי. שימו אישה, נו, סבבה, שימו אישה. זה פשוט היה חייב להיות פריטטי. רק די עם השטויות. לא נתקדם כבר עם הדבר הזה. שיוכלו לשבת 10 אנשים במקום 480 שרים, ולקבל החלטות, ולהפסיק להתנהג כמו... שיש 100 אנשים, לא אכפת לי, רק תקימו את הדבר הזה, ונוכל להתחיל להתקדם במקום כל היום ההתקדשויות המטומטמות האלה. אגב, חיפשו כל כך הרבה פרויקטור לקורונה. כל בוקר, וזה נגמר אחרי 2 שניות. כל בוקר אתה עדיין אומר, בשביל מה הייתי צריך את זה, ואז אתה... כל בוקר אני אומר לעצמי, תגיד, מה עשית, ואיך אני צוחק עם רויטל, אני אומר לה, לא צריך לבית ספר. היא אומרת לי, אבל אתה בהנהלה, לך. מביא לה קפה, והוא הולך לבית ספר. אז אתה בעצם רוצה שזה ייגמר? לא, אני עושה משהו שאני מאוד מאמין בו. אתה מחכה לחופש הגדול. ויש בו המון משמעות, אבל כן, אבל מחכים גם לחופש הגדול. בסדר גמור. זה אשכרה פורסט גנץ הדבר הזה, כאילו איך שהוא מגיע לכל מיני כל מקום, הוא עוד יהיה ראש ממשלה במקרה, הוא לא רוצה, הוא לא קם בבוקר, הוא לא רוצה בכלל ללכת, מבואס, הוא היה רמטכ"ל, הוא פעם אמר לי אילן הדיין, להיות רמטכ"ל זה לעשות ככה, מביאים לך תוכניות, אתה עושה ככה, זה התפקיד של רמטכ"ל, עכשיו ראש ממשלה גם הוא יעשה ככה, הוא יקום בבוקר, הוא לא ילך, מה קורה, אתה יכול להסביר לי מה קורה פה? אתה רואה נתניהו, וואלה, אתה אומר, הבן אדם, אתה יכול להגיד עליו מה שאתה לא רוצה. בן אדם רוצה להיות בתפקיד הזה, עושה הכל, קם בבוקר, הולך לישון, הכל, רוצה לשלם בתפקיד הזה. איך הסבור מעלות את נתניהו, אה? נתניהו, את זה אי אפשר לקחת ממנו. אין לו, אומר דברי אמת. את זה אי אפשר לקחת ממנו, הבן אדם, עם קילר אינסטינקט, עם סכין בין השיניים, כל הזמן חושב, מוצאים אותו מפה, חוזר מפה. באמת, מדהים. האיש הזה, והוא צודק, אני בעד לתת לו את הפתק הזה, שלא יבוא לבית ספר. באמת, גם ככה, הרגת את השמאל, היה השמאל צד, רוקנת אותו, שאבת את המנדטים, הכל הרוס, לך, לך, הנה, אני נותן לך את הפתק, אל תבוא לבית הספר, תעזור אותנו בשקט. אתה יודע מה הקטע שהיה פרזנטור, נגמר הקמפיין, בתור פרזנטור היה מדהים, נגמר הקמפיין, אתה יודע, זה כמו אנשים שרואים כזה פרזנטור עם חלוק לבן, ובטוחים שהוא הדוקטור, ואז באים ושואלים אותו שאלות, אומר, אני לא יודע כלום, אני רק שחקן, המציג אינו שחקן. אבל הוא כן מוכיח עמידה בלחצים מאוד גדולים, הוא עבר קמפיינים מאוד מאוד קשים, שהבן אדם נורמלי היה אומר, כבר לוחץ על כיסא המפלט ואף לשמיים. יכול להיות, אבל מה זה אומר על היכולת שלו בעוד 1.5 שנה הוא אמור להיות ראש הממשלה שלנו? זה לא יקרה בחיים, זה לא יקרה בחיים, הבן אדם לא רוצה, הוא לא רוצה את זה, הוא אומר את זה בפירוש. היא קראה לו ראש הממשלה החליפי, דנה וייס מאוד התעקשה לקרוא לו ראש הממשלה החליפי, לא, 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 אני שר הביטחון. הוא רוצה להישאר בפוזיציה של שר הביטחון, זה מספיק לו, זה נותן לו מספיק עבודה. הוא לא רוצה את התפקיד הזה, זה כל הסאבטק של הדבר הזה, זה אומר, תעזבו אותי בשקט, עוד 1.5 שנה אני לא ראש הממשלה. ואגב, זה שר הביטחון, כשיש מתיחות עם איראן מטורפת, יש מתיחות עם חיזבאללה מטורפת, עם סוריה, מבצעים פה, העלומים. אני חושבת שהפוליטיקה, הוא לא אוהב את הפוליטיקה. כל הדבר הזה, שהוא קם בבוקר, הוא אומר, אשתו, אני לא רוצה ללכת. כן, כי הוא לא אוהב פוליטיקה.
פוליטיקה. בוא נגיד ככה, אם מודעות הייתה גיהנום, בני גנץ חי בשבעה מדורי גן עדן. האיש לא איתנו, נכון? אני חושב שמהרגע שהוא נכנס לפוליטיקה, אנחנו רואים את זה פה בשולחן הזה. הוא לא איתנו, הוא לא רוצה את זה. הוא היה איזה אב טיפוס של כמה משרדי יחסי ציבור, שהשמאל בטיפשות המטומטמת שלו, כשכל הימין אומר לכם, אתם לא מבינים מי עומד בראש לכם. אתם לא מבינים את מי אתם מריצים לרשות הממשלה. לא ביבי, לא ביבי, לא ביבי, לא ביבי, לא ביבי, לא ביבי. אבל אנחנו מסבירים לכם, הבן אדם הזה הוא לא מחובר, הוא לא איתנו. לא ביבי, לא ביבי, לא ביבי, לא ביבי, לא ביבי. זה מה שקורה, שכל הלגיטימה, כל האידיאולוגיה שלך, תציעו מישהו. היא לא ביבי. חלול. בדיוק. חלול. כלום. כמו עץ, אתה דופק עליו. ממש, לא נשאר כלום. מה נשאר? באמת, מה נשאר? אין אידיאולוגיה, אין שתי מדינות, אין זה, הכל כאילו, רק לא ביבי. אתה לא צריך לשכנע אותי, אני אמרתי את זה בזמן מערכת בחירות 3 פעמים. אבל לצערי הרב, המצביעים שלנו כל כך באמת רואים בנתניהו, כמי שלוקח את המדינה למקום כל כך מסוכן, שהם עושים הכל, הם רוצים שמישהו יחליף אותו, וכן, הם לא בדקו. אבל אתה הרי יודע. ולצערי הרב, אגב, אני מקווה מאוד שלא, אבל זה יכול לקרות שוב. בטח, אתה הרי יודע. מה זאת אומרת, יכול, יש לך מישהו אחר במקומו? לא. לי עצמי? כן. לדוגמה, רון חולדאי יכול להיות אותו באמת, באופן אמיתי, כי הוא בכל זאת אדם אידיאולוגי, ערכי, דברים כאלה. אבל אני לא מאמין בקוסמים, אני לא מאמין בקוסמים, אני מאמין, אני מקווה שלא תהיה מפלגה שתהיה קרובה לליכוד בגודל שלה, אלא שהגוש יהיה יותר גדול, ואז יהיה מפלגה אחרת. קוסמים כי לנו יש קוסם ולך אין. אוקיי, נצא לפרסומות ונחזור. שלום וברוכים הבאים, תודה שבאתם אלינו, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, וו באב, אנחנו מתקרבים, ימים לא קלים לישראל, בואו נמשיך. והאובססיה שלו מראים כאן שיש יד נעלמה שמסובבת אותו, ואני יכול לומר לך שבסופו של דבר תקום כאן ועדת חקירה פרלמנטרית שתבחן את ניגודי העניינים, תבחן איך זה שיש יועץ משפטי שתיקו לא סגור היום מחוסר אשמה. הריקבון הזה שפוסה בתוך המערכת אכיפת החוק בסופו של דבר יתגלה והאמת אצא לאור. מה יהיה? מה יהיה? עכשיו מנדלבליט רוצה שוועדת היתרים תבדוק עם כסף שבן דוד של נתניהו נתן לשרה נתניהו, לתיק שלה, 270,000 שקל, האם זה טובת הנאה? מה, לא, מה יהיה עם המציאות? מה יהיה עם המציאות? אתה רואה את הסיפור? לאן זה ימשיך? לאן נגיע? אתה רואה את הסיפור של אלוביץ', שניסו דרך הבן שלו להשפיע עליו, והוא ניסו לערב שם אותו עורך דין ג'ק חן וכולי, רק בגלל שהבן של אלוביץ' פחד, שעורך דין ג'ק חן, בגלל שעובד איזו תקופה עם נתניהו, אז הוא לא יהיה נאמן ולא יעלי לאבא שלו, ולא יעשה לו הסכם את מדינה טוב, אז גם אלוביץ' לא יהיה את מדינה. כמעט גם אלוביץ' היה את מדינה, גם כן באיזה הסכם פוקפק. כשאלוביץ' אמר והשיח לפי תומו, אני לא יכול לשקר. לגמרי. אני לא יכול לשקר. ואני רואה את כל זה, ואני אומר, באמת, נתניהו צח כשלג. אם אולי הצח כשלג, לא היו מפעילים פה כמו מאפיה, כאלו אמצעים, דרכונים, לחצים מטורפים על ידי מדינה. מה עוד אתם רוצים לעשות כדי להפליל אותו? זה לא רק להפליל. תשמע, האיש הזה כרגע השתלט על מערכת המשפט הישראלית. הוא גם היועץ המשפטי לממשלה, הוא גם פרקליט המדינה, שזה דבר חסר תקדים במדינות מערביות, בטח שהמבנה הוא כזה. אוקיי, הוא לא, אני אגיד לך מה הכי מפריע לי במנדלבליט. מעבר לזה שהוא מתנהג כמו דיקטטור בשבועות האחרונים. דיקטטור טוטלי, היום לדוגמה, הוא החליט שהוא מעביר את חקירת הממד החמישי, אצל דן אלדד, אתה זוכר, הראש היה אמור להתמנות לפרקליט מדינה אצל אוחנה, הוציא את זה ממנו, שזה צעד מאוד מאוד חריג, ואפילו לא הסביר למה, וזה מה שמפריע לי. תראה, אני לא אוהב פחדנים, אוקיי? אני שונא פחדנים. בוא למצלמות, בוא דבר, בוא תענה על השאלות שלנו. אל תלך לדנה וייס, תעשה לנו איזה חווה, כאילו אנחנו חבורה של בבונים טיפשים, ותענה כאילו על שאלות בשאלות שהרימו לך הנחתה וענית. צא החוצה, תהיה גבר, תהיה בן אדם מנהיג, תהיה מנהיג של המערכת שאתה עומד בראשה, ובוא תענה על שאלות יחתיכת פחדן. אתה בן אדם עם הכי הרבה כוח במדינת ישראל כרגע. בעולם כולו אולי. יותר מראש הממשלה, כן? יותר מראש הממשלה, יותר מהרמטכ"ל. יש לו את הכוח הכי גדול במדינת ישראל. צא מהמחילה שלך מפטל, ובוא תיתן תשובות. מנדלבליט, אני רוצה שוב להזכיר לצופינו היקרים, מינוי של נתניהו. די, נו, אבל זה איש הממשלה שלו. איש חרדי, שמשפחת יוצא אצל. ציפי ליבני הגיע מהאצל, ואבא שלה היה בכלא עכו. נו, בסדר, בוא נתקדם. פתאום גיליתם על ידי מדינה. אהוד אולמרט.
אתה יודע מה עשו לידי המדינה במשפט אולמרט? משפט צדק. טוב, אז אני מחזירה לך את המחמאה. לא שמעתי אתכם בעולם בנושאים האלה. לא על ידי המדינה אצל אולמרט, לא על העדות המוקדמת של טלנסקי. מה אתה מדבר שטויות? לא כל הדברים האלה, לא דיברתם על זה בכלל. דיברנו על זה ככה. אתם הפעלתם הכל, אני דיברנו על זה. אורי! נתניהו עצמו, היום יודעים את זה, היה חלק מהמהלך שהוביל גם ל... אז אני מחזירה לך את הטיעון שלך ממקודם. אז עכשיו שזה לא בצד שלכם, למה אתם לא מגנים? מה? בדיוק אותו דבר. זה נראה לך הגיוני? דיבר על שלום, אני הפגנתי מולו על השחיתות שלו. זה נראה לך הגיוני? זה נראה לך הגיוני של יד בן ארי? של יד בן ארי? שהעובדות הפשוטות בתיקי נתניהו, העובדות הפשוטות, אז איזה עובדות? אלף ועד שש אלפים. כלום! כולל הצוללות. אין צוללות! כולל המניות. אין צוללות! זה 20 נורות אדומות ואין צדיק אחד בסדום. זולת כאן מנהל. הצוללות נחקר. שאומרים, יש פה שחיתות. הצוללות נחקר, עוד לא הגישו כתב אישום אחד. לא על מיקי גנור. המדד שלך, אתה אומר לי מה זה? אני אומר, קודם כל, נתניהו היה צריך להיחקר על עוד דברים. איך אתה יודע? שנייה, רגע, איך אתה יודע? על מה? על מה? תגיד לי מה. סמך עובדות, תדבר עובדות. סמך עובדות שאני קורא. תן לי עובדות. על המניות. תן לי עובדות. איך קוראים לו הבן דוד שלו? אפילו את השם של הבן דוד אתה לא יודע. יש לו שם של אשכנזי מסובך. דיברנו את זה שבוע שעבר. הוא לא סתם שינה לנתניהו, הוא באמת. אתה רוצה לטעון טענות נגד בן אדם? אפילו את השם שלו אתה לא יודע. תגיד לי עובדות, לא אמר, הייתי יודע. לבקש לך עובדות, אתה לא מצוקה להבין אחד, אתה לא יודע לשמור. כמה לחץ עושים בשביל להפליל אותו, אתה מבין שהוא נתניהו צח כשלג. אחרי זה לא היה שום סיבה בעולם להשתמש כמו מאפיה באמצעים כאלו דרכוניים ולנסות להפליל אותו. אם היה לב... נדים לזה שכאילו יסוכו לדבר לגיטימי וגלוי כל מיני נטיות שאינן מתיישרות עם הבריאה. אלוהים ברא את האנושות לפי זכר ונקבה, וזה המצב התקין. מה עושה מי שיש לו נטייה כזו בחברה הערבית? אז זהו, מה שעושים, שיש כאלה גם שיש להם נטייה, מבקשים טיפול. סיסו, וזה צריך לשיר לדבר הזה. ווליד טאה, אני מת עליו. זה איך הוא מוציא מהשמאל את כל הצביעות. ניצן הורוביץ היום צייץ, אני לא יודע אם לצחוק או לבכות. כשזה היה הרב פרץ, הוא אמר, צריך להעיף אותו מכל המדרגות, השתולל. הוא ויוחובסקי, וזה אבוש, ותמר, וזקי, וכולם השתוללו. אבל כשזה הרשימה המשותפת שמדברים על טיפולי המרה, ושזה לא מקובל, וזה לא אסור. מה לא מקובל? הם ביקשו שזה יהיה בחוק. חבר הכנסת אבס מנסור רוצה להעביר חוק שיהיו טיפולי המרה מנדטוריים להומואים. בוא אני אגיד לך משהו. הפלג האסלאמי ברשימה המשותפת הוא במצב רגיל, אילולי היו ערבים, היה צריך להיות חלק מהגוש החרדים. בוא נתחיל מזה. מדובר באנשים שחרדים לכל דבר ועניין, רק הם חרדים מוסלמים. להבדיל, כן. לא, שום להבדיל, הם להבדיל. הם שמרנים. אל תשים אותנו איתם. שמרנים. בוא, בחרדים אתם לא מוכנים לשבת. בוא, אבל איתם אתם יכולים לעשות קואליציה. אני חרדים וכל מרץ מוכנה. אתה גם מפספס משהו, החרדים ציונים, והם לא ציונים. החרדים שלא משרתים בצבא, הם אומרים לך, אנחנו אוהבים את חיילי צה"ל. החרדים, יכול להיות. בסדר, הם אוהבי ישראל. אבל אמרתי, הם ערבים. ערבים, זה דבר ראשון. דבר שני, הרשימה המשותפת, זה דווקא צריכה להיות קריאת השכמה לאנשי שמאל שאמרו, מרץ לא מספיק טובה, כי עיסאווי לא נכנס, כי זה דבר נכון וחשוב, זה לא היה צריך להיכנס. אבל הצבעתם לאנשים, הכנסתם אנשים שהם בנושאים של דת ומדינה, בדיוק כמו המפלגות החרדיות והחרדליות. זה אתם עשיתם, נכון? הם לא שמאל. הם לא שמאל, חדש זה שמאל. אבל איך אתה מסביר את השתיקה הזאת, באמת, מול הדברים האלה, שזה שותפים, שותפים שלכם, סליחה, זה שותפים שלכם לדרך. אם מישהו בימין היה אומר כזה דבר, איזה מתנחל, איזה רב, איזה מישהו כזה, הייתם מתפוצצים על כל העולם. יצאו נגדו, אגב. תסביר לי את זה. יצאו נגדו, ואגב, אתה רוצה סקופ פה של ה... לדעתי, זה לא סקופ, זה דעה ושם בעיניי מעניינת. מאוד יכול להיות שבסוף הפלג הזה יכול להיות השלמה לגוש שלכם, כי הוא בכל דבר ועניין מתאים לאג'נדה. ויכול להיות שבסוף, הרי נתניהו לא רוצה להצטייר כי מישהו נגד ערבים, אלא נגד המשותפת. אם הם בעד סיפוח, אז בבקשה. כן, אנחנו בעד, אנחנו לוקחים אותם. אנחנו לא גזענים, בניגוד אליכם. כן. כן, טוב. בניגוד אליהם, אתה יודע למה הם ככה? בדיוק מאותה סיבה שכמעט לא מדברים על האלימות במגזר הערבי, ועל רצח על כבוד המשפחה, וגזענות. ועל פוליגמיה, ועל גזענות. לא, זה גזענות. הדברים, אתה יודע זה למה? זה גזענות. כי בסוף השמאל, כשהוא מסתכל על ערבי, לא, זה ערבי. כן. אתה שם, זה לא, אנחנו לוקחים את זה ברצינות. כל הארגונים שמדברים על פוליגמיה ועל אלימות בתוך המשפחה בחברה הערבית, כולם ארגוני שמאל, נו באמת. ברור. וסמוטריץ'. וסמוטריץ'. וסמוטריץ'.
סמוטריץ' משתמש בזה בשביל לנגח. אוקיי, ורה לקרומבי. ורה לקרומבי, בבקשה. תודה. רק לפני שבוע כחול לבן לבן נעמו פה שהם מעבירים את החוק הזה, למה? כי אכפת להם מההומואים. ואני מזכיר שאם מהלך אחד בשח מתי אז טיפונת שונה, אז לא אכפת להם מההומואים, ולא אכפת להם מהלסביות, ולא מחופש החירות האדם שלהם, ולא משום דבר. היו הולכים מרשימה משותפת ומובילים. אז אל תסיתו נגדנו החרדים בשם זכויות אדם. מסכים עם זה, אורי? אני, קודם כל, לגבי להסיט נגד החרדים, אני מעולם לא מסיט נגד החרדים. יש, לחרדים יש עמדה מאוד מאוד שמרדית בנושאים האלה. יש, אפשר להגיד, זו עמדתם, ולא לקבל אותה. אני, אבל לפני שבוע הם עשו עלינו סיבוב, כאילו בשם העיקרון, אגב, מי שעשה סיבוב בעיניי, לא היה אכפת להם. החרדים אפילו, ללכת עם המשותפת. החרדים אפילו, לדעתי, לא ידעו, החוק הזה, בסופו של דבר, הוא חוק שהוא רק הצהרתי. לא דובר בו על רבנים, לצערי הרב. לא דובר בו על רבנים. הוא כבר חלק מההנחיות של הפסיכולוגית. ובעזרת השם הוא לא יעבור. טוב, רבותיי, למה? אתה בעד טיפולי המרה? אני דיברתי עם אנשים שאמרו שהם עברו טיפולים פסיכולוגיים, וזה הציל להם את החיים, והם נתחתנו עם אישה ועשו ילדים, ויש להם משפחה טובה. כן, אז הם לא, אורי, אורי, תיתן לבן אדם לבחור. תיתן לבן אדם לבחור. לא, אבל אתה לא יכול לתת לבן אדם להתאבד. אני מסכים עם אורי. וצריך לתת לכל הכל אני מקבל, אבל אתם לא יכולים להפוך את זה הפוך. אינון, טיפול המרה, אם זה נעשה בצורה מסודרת, יכול להיות. אבל החוק הזה, הבעיה שלו, שהוא נכנס לתוך חוק של פסיכולוגים, והבעיה בטיפולי המרה, זה שהם לא נעשים על ידי פסיכולוגים. הם נעשים על ידי שרלטנים, על ידי שרלטנים, שלוקחים את כל הרעיונות שלהם מהאבנגליסטים בארצות הברית, ומנסים לכפות על בן אדם, וכל מיני דברים נוראים, ואתה לא יכול לתת לה... אתה צריך לתת לאנשים לעשות מה שהם רוצים. אני לא יודע אם זה חוקתי בכלל, אתה לא, אבל אתה לא יכול... אני לא יודע אם זה חוקתי, זה הצעה של השמאל. האמת שאתה צודק. יש כבר חוק שבן אדם אסור לו לטפל אם הוא לא פסיכולוג קליני. זה לא נכון, אבל זה לא קורה. יוצאים להפסקת פרסומות, אחרונה לדעתי להערב, שתדעו לכם, שתדעו. אוקיי. שלום, אנחנו הפטריוטים, תודה שחזרתם אלינו, בואו נמשיך. טוב, 15 שנה עברו, אני הייתי שם, זה היה קשה מאוד, לקח לי כמה חודשים לצאת מהדבר הזה. הייתי על הגג בכפר דרום, הייתי בכל כל העסק, הייתי, הובלתי את השידורים לשם, פה עניינים, טוב, לא נחזור על הכל. בקיצור, רבותיי, מי רוצה לדבר על... אני מרגיש שאנחנו עדיין בתוך האירוע, בטח בימים אלו. אני, דבר ראשון, גם כן הייתי שם, הייתי בנבד קלים, הייתי לפני זה בסנור עם הגרעין שהגיע לשם. הרבה שנים הסתובבתי בתעודת זהות, היה כתוב לי תושב סנור, לא קיבלו אותי לצהל בגלל זה, אבל זה כבר סיפור אחר. ואני מרגיש, אפרופו מה שאתה אמרת, ההתנתקות לא הסתיימה בקיץ 2005, היא רק התחילה בקיץ 2005. כל מה שקרה פה, לימין ולשמאל, ב-15 שנה האחרונות, זה תוצאה של תוכנית ההתנתקות. מצד אחד הימין, הדבר הכי טוב שקרה לו זה תוכנית ההתנתקות. הוא היה צריך איזו קריאת השכמה מטורפת, שהתעורר על עצמו, שיפסיק ללכת ולבנות עוד דונם ועוד עז. בימין מאז קם מכוני מחקר ותוכניות, תקשורת, ההבנה היום של הימין במדיניות ובפוליטיקה, אין לה אח ורע למה שהיה לפני 15 שנה, ומצד שני השמאל, השמאל שהבין שהוא לא יכול יותר לנצח את הימין במשחק הדמוקרטי, הלך והתבצר במגדל השן המשפטי, ומאז הוא רומס אותנו לבלי הכר. אני מרגישה, כאילו אני הגעתי לארץ ב-1990, ואז היה ב-1995 היה את רצח רבין, ואז 10 שנים אחר כך היה את הגירוש מגוש קטיף. זה סוג של 10 שנים מאוד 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 קריטיות שעברו עלינו, על כל החברה הזאת, שהיו מאוד מאוד, שהפכו אותנו למי שאנחנו כיום. היום אנחנו, מ-2005 עד היום, אנחנו גם עוברים תקופה מאוד מאוד משמעותית, שמגדירה מחדש את כל היחסים בינינו, והדבר הזה, הפצע הזה הוא פצע גדול, אבל אני גאה מאוד. בתושבים, אני גאה מאוד בנו, המתנחלים שהלכנו לשם, אני גאה בשרשרת האנושית הזאת שעשינו, אני גאה בסיסמה הזאת באהבה ננצח, אני גאה בסיסמה של עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, אני גאה בחיבוקים, אני גאה מהדמעות, ואני חושבת שזה פשוט היה, כן, צלצול השכמה לכל החברה הישראלית.
שני דברים. הדבר הראשון, בזמן אמת, אני התחברתי לכאב של המתיישבים בגוש קטיף. תמכתי, אגב, בלב כבד בהתנתקות, כי עמדתי בהסכם ולא בצד חד צדדי. הקמתי, אני זוכר, בערב תשעה באב, זה בדיוק עכשיו, הקמתי אוהל של דיבור, שלא תהיה מלחמת אחים ודברים כאלה. הציבור הישראלי באותו זמן, והתקשורת ואף אחד, לא היה אכפת לו מהמתנחלים. דבר שני, מסכים עם ברל'ה לחלוטין, ואני חושב שהימין למד ותנועת המתנחלים למדה מאוד מההתנתקות, אבל אני רק רוצה להזכיר לכולכם, בדיוק איפה שהיו המתנחלים באותה תקופה של ההתנתקות, נמצא היום השמאל, שמדברים עליו, שהוא איזה, השמאל נמצא עם הגב לקיר, הוא נמצא במיעוט, ולא מתייחסים אליו, ועכשיו אנחנו רואים את ההתחלה של המכה חזרה, וסופנו שגם אני למדתי הרבה מאוד מכם, וזה מה שצריך לעשות. איתמר, אתה גם נראה לי סוחב משם הרבה צלקות. ההתנתקות, בטח ברמה הפוליטית, אבל גם ברמה האישית, זה אולי אירוע מכונן של חיי, למעט הלידה של הילדים שלי. אירוע שהוא גדול, אבל אני אגיד לך דבר אחד שאני התחלתי לחשוב עליו בשנים האחרונות על ההתנתקות. תראה, בסוף, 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 אין תחליף. וללכת ולהתחבר לעם ישראל. אין תחליף לזה. אני רוצה להזכיר לנו, כן, לימנים, שבבחירות שאחרי התנתקות קדימה שעשתה את ההתנתקות ודיברה על התכנסות, ניצחה את הבחירות. וגם הבחירות שאחריהן, ציפי לבני הצליחה לנצח את נתניהו במנדטים. אין תחליף ללכת לעם ישראל. וכל הדברים הטובים שקורים לנו כעם, ימין, שמאל, פוליטיקה, ספורט, כלכלה, מה שאתה לא תרצה, זה כי אנחנו מבינים שהדרך היחידה שלנו לשרוד במרחב הזה, גם אם הכי נתווכח ונפנה ואין לנו שבר אדיר עם המדינה, הוא רק ביחד. אין דרך אחרת. וזה מה שאני לוקח מהאירוע הזה. אני יכול להגיד לך ששנה אחרי ההתנתקות הגעתי להודו ופגשתי שם. 17 בתמוז, הראה לי סמנכ"ל הידברות סרטון שמשודר באחד הערוצים בטלוויזיה, ערוץ שממומן על ידי כספי המיסים של כולנו, לפי מה שאמרו לי, כ-700 מיליון שקל לשנה. בסרטון יושבים שלושה קלי דעת מחופשים לדתיים והוגים את שם השם באותיותיו בצורות שונות ומשונות מתוך לעג וקלס למלך העולם. אנחנו כאן, באגודה למלחמה באלוהים, מנסים לעשות לזה סוף. לתורת ישראל, למי שברא ויצר את האנשים האלה ואת כולנו, ואומר את האמת שכשראיתי זאת, לקחתי מספריים ועשיתי קריאה בבגד כהלכה. טוב, מתברר שיש איזו תוכנית בכאן 11 שקוראים לה יהודים באים, אני לא רואה אותה, אולי ראיתי פה ושם איזה קטע במהלך הזה, אבל הבנתי שזה מבזים שם מאוד את הסמלים של היהדות, את היהדות, אומרים את שם השם, בפרסיה וכל מיני דברים כאלה. לא יודע, בעיניי הפתרון הוא מאוד פשוט, לבוא ולדרוש מהתאגיד שמה שהוא עושה ליהדות שיעשה גם לאסלאם. זהו, שיעשו גם לאסלאם, ואז נראה מה קורה. פשוט שיהיה שוויון בין כל הדתות, ואם הם עושים את זה לאסלאם, וזה בסדר, אז שיעשו גם ליהדות. זה הסוד הגדול של הסאטירה במערב. אגב, היהודים באים מבחינת כתיבה, והתוכנית מצוינת. נכון. ב', חופש הביטוי, זה לא מגרד אפילו את הקצה של חופש הביטוי, אתם לא רוצים, אתם לא חייבים לראות, אתם כמובן נכונים לבקר וזה. אבל האמת היא על הסאטירה גם בישראל וגם במערב, היא שאין באמת סאטירה. כי סאטירה, כמו שאמרתי, לחופש הביטוי, לא יכול להיות לגבולות. אנחנו גם יודעים בדיוק איפה המערב וגם הישראלים נכנעו לאסלאם בקטע הזה, וזה היה בפיגוע בשרלי אבדו. שהצרפתים, המדינה שאמורה להיות הכי ליברלית ופתוחה, הסכימו לקבל את זה שנכנסים למערכת של עיתון וטובחים סאטיריקנים, שם זה נגמר, זה לא רק זה. זה לא אמיץ, בוא נגיד כך. זה לא רק זה, זה שכשהם פרסמו את הקריקטורה של מוחמד, אז זה היה כזה קטסטרופה שם, וזה מה שהוביל לטבח בשרלי אבדו, ולאחר מכן הם ניסו לתקן את זה בזה שהם עשו קריקטורות על היהודים. זה היה הכי הכי זה. אז זה מה שעושים היהודים באים. כן, כי היהודים הרי הולכים לעשות... זה בדיוק לפי הראש שלך פה. מה? אז נעשה על ה... נו באמת. לא, אבל אני רוצה להוסיף. חופש הביטוי, דבר שלנו, התוכנית הזאת פוגעת בי כאדם. הלל הזקן אמר בפרשנות על הפסוק הידוע מהתורה, שמה ששנוא עליך אל תעשה לחבריך. בימים האחרונים, אני שומע פרשני ימין, איפה הבואש מעמיד סגל, הראל סגל, פה גם שמענו עכשיו בתוכנית הזאת, למה לא מתייחסים לשמאל כמו לימנים? השמאל אגב, לאורך כל השנים, ותכנסו לטוויטר שלי, תראו איך השמאל יוצא נגד אלימות משטרתית בהפגנות. במקום להגיד, למה יש אלימות משטרתית נגד שמאלנים, ולמה לא, אתם שואלים, למה אין יותר אלימות משטרתית נגד שמאלנים כמו אצלנו? מה זה?
אני רוצה לאחל יום הולדת שמח לנסיך החלומות, חיים של אמא ואבא שלו, יאיר נתניהו הנסיך. אני רוצה להגיד שהוא מחונך היטב, מעניין מחינך אותו, כנראה מישהי מאוד מאוד חכמה וגם מישהו מאוד מאוד חכם. אז מזל טוב נסיך ותמשיך לעשות חיים. אני רוצה לקרוא היום לצופים, להיות שותפים בקמפיין פרויקט גיוס המוני מאוד מאוד חשוב של מטה ארגוני המקדש והר הבית, מתוך כל הארגונים המדהימים הציוניים שיש לנו במדינת ישראל. זה ארגון שעוסק בריבונות בהר הבית, בשיתוף עם המשטרה, עם הממשלה, דואג שיהודים יוכלו לעלות להר הבית כמו שצריך, להתפלל שם, ושיש שם זכויות גם ליהודים ולא רק למוסלמים. קורא לכם להיות שותפים, מטה ארגוני המקדש והר הבית, תעשו חיפוש בגוגל ותהיו שותפים. לקראת תשעה באב, זה הזמן. טוב, אני, אולי שמתם לב, באתי היום במצב רוח מפויס וחייכני. אנחנו יומיים לפני תשעה באב. אני בשבוע של תשעה באב קצת מוריד טורים, מוריד טונים, מקפיד לצום. ככה אתה, כשאתה מוריד טורים, טוב. ככה שאני מוריד. למה, פעם ראשונה שבים? בקיצור, אני רוצה לאחל, כי אני לא אהיה כאן לכל מי שצופה אותנו וצופה בנו, וגם מי שלא צופה בנו, שיהיה צום קל, נעים. אל תדאגו, הכל בסדר. אנחנו במדינת ישראל החופשית, 2000 שנה אחרי החורבן, הכיוון שלנו טוב. הכל יהיה. שכוח. יפה. אוי, זה באמת מילים, איתמר, זיכית אותנו בזה שנסיים את התוכנית באמירה חיובית וטובה. תודה שהייתם איתנו שם בבית. תודה, איתמר פליישמן. לילה טוב, לילה טוב. תודה ללי דרי, תודה ברל קרומבי, ותודה אורי זקי. וכאמור, תודה גם לכם. ועכשיו אנחנו עוברים לבועז גולן.